שמי שירה סופר, אני בת 45. אני הגעתי מתחום הטיפולים, דיקור סיני. מסע של כבר הרבה שנים שאני שואלת את עצמי שאלות של מהות ומשמעות. קוראים לי יובל, אני בן 30, בוגר בית ספר לרפואה. הרגשתי שמשהו קצת נעצר בעבודה שלי, ויש לי המון, המון כלים, אבל קהל מצומצם. הרגשתי שיש משהו שחסר, משהו שיותר עמוק, כאילו מטופלים באים וחוזרים על אותם בעיות, וכשהגעתי לנאדר קיבלתי המון תשובות. רציתי להמשיך ולהתפתח, והלימודים של נאדר באמת נתנו בדיוק את המענה למה שחיפשתי בהמשך ההתפתחות הרוחנית שלי כמטפלת. תוך כדי התואר כבר התחלתי להרגיש שיש שאלות שהרפואה המערבית לא עונה עליהן. יש לו המון ידע בעולם הרוח ובעולם המדע. הוא יודע לחבר את זה ובאמת לתת איזושהי תמונה של להבין מי אנחנו בעולם הזה. את השיטה הזאת של נאדר זה עשה לי המון סדר. זה הכניס לי את כל הדברים שכבר הכרתי ולמדתי לתוך איזשהו פורמט מאוד, מאוד מסודר, מאוד הגיוני. בעצם מתחיל ממש מהפיזיקה. אחר כך המשכנו ולמדנו איך הכל מתקשר למחלות. יש להם את היכולת להנגיש את הידע הזה בצורה מאוד מאוד כלילה ונעימה ובעיקר מובנת. התחושה היא שיש קבוצה שלמה שהיא כמו בית שמלווה אותך. הקבוצה שלי הייתה מקסימה, כל אחד באמת שליח של אור. אנרגיה וקבוצה כזאת אף פעם לא הייתה לי. וזה למעשה נתן לי פה הזדמנות מדהימה להרחיב את הקהל ולגעת ביותר אנשים. הוא ענה לי בכל הרבדים הרוחניים שהייתי צריכה שם, חיזוקים ותשובות, הוא נתן לי מידע. הפכתי לבן אדם הרבה יותר אוהב והרבה יותר ענב. ואלה שתי מתנות שאני באמת חייבת ללימודים האלה. אני מגידו שהפכתי להיות בן אדם הרבה יותר חיוני, והפכתי להיות הנביאה בעצמה. אני מקור של יש במקום להיות קבצנית של חוסר. חשבתי שמה שהולך לקרות זה שאני אבוא ולמד שיטת טיפול, ובעצם למדתי דרך חיים. זה האיש, זה הקסם.